תדעו לכם, אדם לא יכול להיות אמיתי בלי רב. כשיש לך רב, יש לך מורה דרך, יש לך מצפן. אני אומר לכם את זה תמיד, האדם נגוע בעצמו. קחו דוגמה שעכשיו עולה לי בראש. רבי דביר היה אמור לבוא איתי לקבור צדיקים ביחד ביום שישי ביחד עם רבי רז היקר. והוא מאוד רוצה לבוא איתנו. זה כיף, זה חוויה, זה שמחה, זה להתפלל, ברוך השם, נמצא באורות של החיים בין פרוסי ועד 120 מכני רצון. הוא קשר אליי בשעה 12 בלילה. הרב, אבא שלי לא מסכים לנסוע לקבור צדיקים, מה לעשות? זאת אומרת, הוא שאל אותי איך אני משכנע אותו שאני כן נוסע. זאת אומרת, תן לי יותר לנסוע. זו הייתה השאלה, נכון? כי הלב שלו אמר לו, אני צריך לבוא לקבור צדיקים. זה שאבא לא רוצה, שיהיה בריא. אבל, הוא אומר לי, הרב, מה שגיד אני עושה? אמרתי לו, קבור צדיקים, זה חומרה, זה נחמד, זה נעים, זה הרגשה טובה. אבל כיבוד אביהם דאורייתא, האם שווה לך שאבא שלך יהיה דקה אחת בצער ואתה תהנה? תוותר על זה, השם ישמור אותך. באותה שנייה אמר, אמן, תודה רבה, להתראות. עכשיו, לי היה קשה לענות לו את זה, כי אני גם הייתי נגוע את האמת. למה? כי אני צריך בנסיעה לישון. אמרתי לו, אני בא איתכם מדי שאני ישן בנסיעה. אני חייב לישון, אני צריך לסבור כוחות. אני לא ישן בלילות יותר מדי, ואם כבר נהיה, אני ישן. עכשיו, אם אנחנו עושים, אם דביר לא מגיע, אני כל הדרך צריך לשבת ככה, כי מישהו יושב מאחוריי. אבל מה? תראו מה זה. תחשבו שנייה אחת, שאדם נגוע בעצמו. תראו מה עלה לי בראש. עלתה לי בראש מחשבה, אוי, דביר לא נוסע איתנו, יקב לי אגב עכשיו. אני לא יכול לישון. זה אדם נגוע. אבל אני יכול לשקר? מידת האמת חייבת להיות אמיתית עד הסוף. זאת התשובה. אם הוא לא היה שואל אותי, מה הוא היה עושה? פשוט לי כשמש בצהריים, אבא, מה פתאום? כבר קבענו, חברים, לא רק הוא, כולם היו עושים את זה. חברים, מה זה? מה פתאום? שקר הוא האמת, שקר. למה עשית את זה? כי הלב שלך מטה אותך למקום לא נכון. ככה האדם נברא, ככה השם ברא אותנו. אלוקים נתן לך אמת וחיי העולם נטע בתוכנו. מה זה? אשר נתנו תורת אמת. מה פירוש תורת אמת? תורת אמת הפירוש הוא וחיי העולם נטע בתוכנו. אם אתה רוצה באמת להגיע לחיי העולם, אם אתה רוצה באמת להגיע לקרבה לבורא עולם, אתה חייב להיות אמיתי.